רחל גל, ואני סוכנת נסיעות מזה 25 שנה. לאחרונה ביקרתי במלטה. אתם יודעים איפה זה מלטה? באמצע אגן הים התיכון. מקום נפלא, מקום אסטרטגי. כל כך טוב שכולם רצו להיות שם. גם הבריטים, ועוד לפניהם הטורקים, ועוד לפניהם הצלבנים, ולכן כולם השאירו את חתומם במקום הזה. עכשיו, תשאלו אותי, מה יש לעשות במלטה? יש אפשרות לצלילה נהדרת, יש אפשרות לטיולים, יש אפשרות לשייט סביב האי עצמו, ומסתבר שמלטה בכלל מכילה 3 איים, ואני לא ידעתי, ואני סוכנת נסיעות. וחוץ מזה, יש אפשרות לאתרים ארכיאולוגיים, וסתם שמש, פן וכיף. אז אם תרצו לנסוע לטיול קצר, סוף שבוע, 3 לילות, או אמצע שבוע 4 לילות, יש טיסות ישירות מהארץ עד למלטה. תבואו, תרצו עוד אינפורמציה, עוד קצת טיפים. רחל גל, סוכנת נסיעות, תתקשרו אליי, ואני אשמח לעזור לכם. תודה רבה.